נשמע, התגעגעתם אליי? לא התגעגעתם אליי? תמותו, גם אני לא התגעגעתי אליכם. בואו נתחיל! הפעמונים עושים טור לפני השקת האלבום שלהם והם יופיעו בקונטיינר בנמל יפו. דווקא אם הם ינגנו עם פעמונים זה יכול להשתלב יפה עם התפילה ביפו בערב. איסלאם! עדר יופיעו ברוטשילד 12. רק מלקרוא את כל האיבנט, אני מבין שזה להקה לגיקים, כי מדברים על חלל ומקלדות ועוד דברים אחרים, אז אם אתם מגניבים אל תלכו לזה. בנות אטום מופיעות בלוונטין 7. רק לפי האיבנט אני מבין שזה הופעות למגניבים וזה, אז אם אתם גיקים אל תלכו לזה. בלק אקטוס מופיעים באברהם הוסטל בירושלים. אני מנחש שזו להקה בעיקר לעולים, גם בגלל המוזיקה וגם בגלל שהכל כתוב באנגלית, אז עולים הביתה? אינפי מופיעה בקומפורט 13 ומארחת הרבה אנשים. קוראים למופע ווינטר מיינדפאק, אבל אנחנו בישראל ואין פה בכלל ווינטר, אבל הרבה זיוני שכל יש. שתקרא זה פשוט זיון שכל! מוטו וכל טוב עושים הופעה בצימר עם זקה הרס, דף צ'אנקי, בלק סחבק ואזור. עוד פעם הבדיחה של פנקיסטים מסריחים. ובלוונטין 7 יופיעו מפות, פטרי חור ונאוליה. עוד בדיחה על ערב הופעות אלטרנטיבי בישראל וכל מיני זיוני שכל אחרים. אהה! אין לי כבר מה להגיד! אז זה היה הכל. כמו שאתם מבינים, הבדיחות שכבר מתחילות להיות גרועות. ונתראה שבוע הבא עם בדיחות יותר גרועות. ביי ביי! עכשיו ברצינות, מי שעדיין צוחק מהבדיחות שלי שיעשה לייק, מי ששונא את הבדיחות שלי ואותי שיעשה שייר. ביי!